ערב טוב לכולם. חזרתי היום מדאלאס, טקסס. היו לי שם שתי הרצאות אתמול בלילה, אחת באנגלית, אחת בעברית. אומרים שם שזה היה, ברוך השם, משתבח שמו, האירוע הכי גדול בתולדות הקהילה היהודית שם. מאות אנשים באו. שלוש שעות דיברתי, ואחרי זה עוד שלוש שעות. גם באנגלית, גם בעברית. ואחרי זה השם עזר, למרות הסופת שלגים שהייתה פה וביטלו הרבה טיסות, רק הטיסה שלי לא התבטלה. הגעתי והיה לי עכשיו הרצאה פה. איך הקדוש ברוך הוא מעוניין שיקרה משהו בעולם, הוא מזיז עולמות, לא יעזור שום דבר, ברוך השם. ואיך אומרים, אני אומר לכם, זה משמחה, השתבח שם הולד. טוב, אנחנו היום נדבר קצת על מתן תורה, קצת יותר לעומק. אמנם זה נקרא פרשת יתרו, אבל באופן כללי צריכים לדבר על כמה דברים חשובים שצריכים להבין אותם. קודם כל אנחנו רואים, כתוב יתרו כהן מדיין. מה זה יתרו כהן מדיין? הוא היה בדור של אז, בדור של משה רבנו, האפיפיור של הדור. כל העולם מכיר אותו, הוא היה מומחה של עבודה זרה. לא רק של סוג אחד של עבודה זרה. למשל, אם אתה בא לאפיפיור הארגנטינאי עכשיו בוותיקן, אתה אומר לו, היי, סניור, קומוסטה? כן? אומר, תגיד, אתה יכול להגיד לי עכשיו, חוץ מהעבודת אלילים שאתם עובדים את אותו האיש יושקלה, אתם יכולים להגיד לנו סוג עבודה זרה, למשל, של האינדו, אלה ההודים? אומר, מה פתאום? אומר לו, אתה יכול להגיד לנו משהו על הבודהיסטים? מה פתאום? תלמד אותנו על המוסלמים? מה פתאום? אנחנו בכלל לא מאמינים בזה. הוא, מה היה מיוחד בו? שהוא ידע את כל סוגי עבודה זרה. היה מלמד. היו באים אליו לסמינרים. מלמד את אלה, מלמד את אלה. זאת אומרת, מומחה עולמי לעבודת אלילים. ממילא היה לו הרבה כבוד. החזיקו ממנו. היה לו עושר. מעמד. יום אחד הוא שומע שעם ישראל נעשה להם ניסים במצרים, וכולם מבינים שהבורא עולם יש לו יחס מיוחד אליהם, והפך את כל האימפריה הזאת שנקראת מצרים. ואז יתרו פתאום מבין שכל החיים שלו זה בעצם טעות. מה, אם יש אלוקים והוא דווקא בא לעם הזה שהיו עבדים והוציא אותם ממצרים ונותן להם את התורה, ממילא איך אני יכול להמשיך לחיות בשקר? עזב את הכל ובא להתגייר. יש מחלוקת בחז"ל מתי יתרו הופיע, אם הוא בא לפני מתן תורה, זאת אומרת מספיק שהוא שמע על הניסים שהיו, הוא כל כך התפעל, עוד לפני שבכלל התורה ניתנה. זאת אומרת, הרי כל הסיפור זה שבעה שבועות, מיציאת מצרים עד מתן תורה, מפסח לשבועות. או שבא אחרי מתן תורה. מחלוקת. בין לבין, בכל מקרה הוא התפעל ממה שהשם עשה לעם ישראל, כן? עכשיו תשמעו דבר מעניין. מה היה הזכות של היתרו הזה? הרי אנחנו רואים היום בעולם כל כך הרבה אנשים שמתוך הם רואים את היהדות, מתפעלים מהיהדות, נשארים בעבודת אלילים שלהם עד יום מותם. השם דיבר עם לבן. לבן רץ אחרי יעקב להורגו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תיזהר לו לגעת בו. שלא טיפול שערה אחת מראשו, לבן מגיע ליעקב, מה הוא צועק? מי גנב את הפסלים שלי? טיפש, מטופש. בורא עולם התגלה אליך. לא כיוון שמגיע לך, אתה רשע. לא מגיע לך שתהיה לך התגלות. אלא כדי להציל את הצדיק יעקב. מה לא הבנת? מה לא הבנת? אחרי שהתגלה אליך בורא עולם, אומר לך, אל תיגע בצדיק הזה. תזהר לו לגעת בו. איך אתה עוד שואל על הפסלים? בושה, היית צריך בכלל להשכיח את העניין, שלא בטעות יזכרו, מי גנב לי את הטרפים. אלא מה? יש מבחינה כזאת שרשעים אפילו על פתחה של גיהנום, אינם שווים בתשובה. ככה חז"ל אומרים. כמובן שלכל כלל יש יוצא מן הכלל, יש כאלה שרואים את האש של הגיהנום, אומרים סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי, תסלח לי, תן לי עוד צ'אנס, כן. אבל יש כאלה שאומרים, מה פתאום, אני טעיתי? לא נכון, זה בעיה שלכם, אני לא טעיתי, לא חוזר בי.
ממילא אנחנו רואים שהעקשנות זה גם כן דבר שהיצר הרע מעודד את האדם אליו. מה הייתה הזכות של יתרו שהוא כן זכה לראות את האמת וגם להשתנות? הרי צריך כוח. גם כשאתה יודע את האמת, בעצם בזה שאתה חוזר בתשובה, אתה מודה כל חיי היו טעות. צריך כוח נפשי חזק מאוד לבוא בגיל 40, 50, 60, 70, ולהודות כל החיים שלי היה בלוף. כל הסמינרים שעשיתי היה בלוף. כל מה שלימדתי את העבודת אלילים ושילמתם לי מיליונים ונתתם לי כבוד, הכל היה שקר. אתם יודעים אם האפיפיור עכשיו יודע שהדת שלהם בלוף? הרי האפיפיור הקודם, בזכות הרב עדס שיחיה, הרב עדס, שלחו ספר של הרב עדס לאפיפיור, הוא פרש מהכנסייה. פרש, נכון. עזב את הכנסייה, הוא כבר מתחיל ללכת לכיוון היהדות, רק מה, אין לו את הכוח. יהרגו אותו, הוא פוחד. מה הוא יגיד עכשיו? הנצרות זה שקר, היהדות זה אמת? אז עזב את הכנסייה, אז המציאו סיפור שהוא זקן, חולה וכו'. מציאות אבל, הוא לא יכול היה לחיות יותר בשקר. והרב עדס אומר את זה ממקור מוסמך, והוא לא אחד שישקר. זה מסוג האנשים שרמת יראת שמיים שלהם והצדיקות ועבודת השם היא ברמה כל כך גבוהה. אנשים כאלה הם לא משקרים בדרך כלל. בכלל, לא בדרך כלל. בכל אופן, אומר לך פה, מה הזכות של יתרו? שמשה הרג את המצרי במצרים, באו אליו דתן ואבירם, אומרים לו, אתה רוצה להרוג אותנו כמו שהרגת את המצרי? ראה משה שהשמאלנים כבר יודעים שהרגת המחבל, את המצרי, והם כבר פנו לבגץ. מבקשים עכשיו בבגץ שיעצרו את משה. מה, הוא בוגד, הוא הרג גוי, הוא הרג מחבל מהחמאס. משה הרג את המצרי, דתן ואבירם, זה יושב ראש מרץ, וזה יושב ראש, איך קוראים לשניים שם? יש עתיד, אין עתיד. עתיד בזבל יש להם, לא בעתיד, כן? בכל אופן, שני השמאלנים האלה, הם רוצים להלשין על משה לפרעו. משה נסיך. תראו על מה הוא ויתר. הוא צריך מיד לברוח. עוד כמה שעות יתפסו אותו, זהו, השמועה כבר יצאה. השמאלנים עוזרים לאויב, זה דבר ידוע. ברח משה למדיין. עכשיו, שהגיע ליתרו, הוא הכיר את ציפורה בבאר, עזר לה וכו'. אז יתרו אמר, תביאו אותו שיוכל, תביאו אותו לארוחת ערב. הכניס אותו לביתו, משה מספר לו, ברחתי ממצרים וזה. עכשיו, יתרו, מה יכול היה לעשות? להגיד לו, תנוח, תנוח זה, לשלוח שליחים לפרעה. יש לי את הבן אדם שאתם רוצים מוחזק, תנו לי 10 מיליון דולר, אני מסגיר אותו אליכם. נכון? מה, מי לא ירצה כזה דבר? גוי, מה אכפת לו ממשה עכשיו? פרעה, יהיה לי קשרים עם המלך, המלך יזכור לי טובה, הרי מחפשים אותו בכל מצרים. מה עשה יתרו? גונן עליו, נתן לו עבודה, תנהל פה את הכבשים, זה. בזכות זה, תראו מה כתוב. חז"ל אומרים, שנינו במסכת סנהדרין עמוד קוף דלד, זאת אומרת עמוד 104, בשכר קראנה לו ויוכל לחם, בשכר הארבע מילים שאמר יתרו לבת שלו, לבנות שלו, תקראו לו שיבוא יאכל איתנו, זכו בני בניו וישבו בלשכת הגזית. הבנים של יתרו זכו, לא רק שיתרו התגייר והבנים שלו כבר יהודים וזה כבר כמה דורות, זכו לשבת בלשכת הגזית. מה זה לשכת הגזית? אתם יודעים? לא. לשכת, תודה. לשכת הגזית זה חדר בבית המקדש, ששם היו יושבים הסנהדרין, 71 חכמי האומה, כולל נביאים, משם היו יוצאים כל התקנות, כל החוקים, ושם היו שופטים משפטים של חיים ומוות. 71 כדי שיהיה רוב. מאיפה בא העיקרון הזה של 71? למה לא 51? למה לא 101? מאיפה בא העיקרון הזה של 71? שמשה היה ירד מהר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אספה לי 70 זקנים, תאסוף את 70 זקנים הכי חכמים, בעלי ניסיון וכולי, ואתה והם תנהלו את המדינה, את העם. וכאן רואים שהשם רצה שיהיו 71 חכמים, משה בראש, כמו הנשיא, והם 70 מועצה. ממילא הם ישבו בלשכת הגזית. עכשיו, מה קרה?
בערך לפני 2000 שנה, החכמים ראו שמתחילים להיות יותר מדי מקרים של חיים ומוות, שהם צריכים לדון יהודים למוות. לא רצו לדון דיני מוות, לגזור עונש מוות על יהודים. מה עשו? הזיזו את הסנהדרין מלשכת הגזית בבית המקדש ליבנה. מה הקשר בין להרוג אנשים לבין לעזבור ליבנה? כתוב בפסוק בתורה, מעת מזבחי תיקחנו למות. בפרשת משפטים כתוב, מעת מזבחי, איפה שהמזבח שלי עומד, סמוך לאב, מה יש? את לשכת הגזית, בית הדין הגדול, הסנהדרין. איך שדנתם דין ומצאתם אדם אשם, לא נותנים לו אפילו דקה זמן, לך הביתה, תגיד שלום, תעשה מסיבה, תנשק, תכתוב צבא, שום דבר. מלבישים אותו פיג'אמה, בושה נוראית, לוקחים אותו למקום להוצאה להורג. אז מה אמרו החכמים? אם נעבור מתוך ירושלים, מתוך בית המקדש למקום אחר, לא יוכל להתקיים הפסוק הזה, מעת מזבחי תיקחן אל עמוד, כי אנחנו לא יושבים ליד המזבח. ממילא אין לנו חיוב להוציא להורג. השם יטפל ברשעים. מה אנחנו צריכים עכשיו לדון דיני מוות? ברחו מהמציאות. אוקיי, שופט נורמלי, הוא שמח לגזור עונש מוות על אדם, אפילו שהאדם הזה שפל ומגיע לו. בכל זאת, אמנם יש מקרים שהשופט כן שמח לגזור עונש מוות. למשל, שאם היו תופסים את בן לאדן, שופט שהיה גוזר עליו מוות, היה גאה בזה כל ימי חייו. מה? זה שדן את אייכמן למוות בארץ, השופט, מה, הוא לא שמח? שמח, לא היה לו שום הרהור, שום ספק. אבל יש מקרים, בכל זאת שני חברים רבו, אחד הרג את השני, עכשיו רוצים לתת לו בטקסס גזר דין מוות. השופט, זה החוק, אין לו ברירה, אבל הוא לא מרגיש בנוח. הוא אומר, הלוואי שלא היה מגיע לחדר שלי המקרה הזה. אולי שופט אחר ייקח את זה, כן? אנשים לא שמחים לגזור מוות, לשחק את האלוקים, כן? ואלה גם החכמים ברחו ליבנה. אחר כך שבאו הרומאים להחריב את בית המקדש, רבי יוחנן בן זכאי ביקש מהם שלוש בקשות. אחת, שירפו את רבי צדוק שהיה צם שנים, כאלה שירושלים לא תחרב, וכבר הקיבה שלו נהייתה כמו נייר. אחר כך הוא אמרו, החכמים האלה ביבנה, אל תיגעו בהם. לא ידעו מה זה, סנהדרין, לא סנהדרין. אמרו, יש איזו ישיבה ביבנה, אל תיגעו בהם. את אלה אל תהרגו. אמרו, בסדר, ישיבה הזאת נחזיק. ואמרו, את משפחת רבן גמליאל, אל תהרגו. אז ברוך חשב הקיסר, כנראה שזה חברים של רבי יוחנן בן זכאי. הוא דואג לחבר'ה שלו, כמו ביבי. חשבו שזה ביבי. אבל הם לא ידעו שהוא, מה שמעניין אותו זה הטובתם של עם ישראל, כן? אם יארגו את רבן גמליאל ובניו, זה משפחת דוד המלך. ממילא אף פעם לא יבוא משיח, כי משיח חייב לבוא מזרע דוד המלך, משיח בן דוד. אם רבי צדוק ימות, יהיה שואה נוראית, כי הזכויות שלו הגנו על כל העם, מרוב שהוא היה צדיק גדול, ידעו, אם הוא ימות, אנחנו עבודים. והדבר השלישי, אם יארגו את הסנהדרין, כל התורה תתבטל ותשתכח. אז מה הוא עשה? הוא שיריין לנו, אומר, עכשיו יארגו אותנו, יחריבו לנו בית המקדש, אין מה לעשות, נגזרה, גזרה. לפחות עתיד יהיה לנו. אבל אם יארגו את יבנה, ואת חכמיה, ואת רבי צדוק, ואת רבן גמליאל, לא רק שלא יהיה בית מקדש, גם לא יהיה משיח לעולם. אנחנו גמורים. אז הוא בחוכמה שלו, איך אומרים, בארץ תפסת מרובה, לא תפסת. אם הוא היה מבקש, אל תחריבו את בית המקדש. היו צוחקים, אומרים לו, באנו מרומא, מאיטליה עד לפה עם סוסים. כל המשימה זה בשביל לבוא להחריב את בית המקדש. מה אתה אומר לנו לא להחריב את בית המקדש? בגלל שבאת והראית לנו קצת דברי חוכמה. הרי מה הסיבה שהם הסכימו לתת לרבי יוחנן לבקש בקשה? מה? כי כשהוא בא להיכנע אחרי 3 שנים של מצור על ירושלים, הוא אמר לקיסר, שלום אדוני המלך. אז הקיסר אמר לו, אני לא מלך, אני קיסר. ברגע שקראת לי מלך, ביזית את המלך האמיתי ברומא. כבר מגיע לך למות. דבר שני, האם אני מלך בעיניך? למה נתת לי לחכות פה 3 שנים עד שיצאת מחומות ירושלים? אמר לו הרב יוחנן, אמר לו, אתה עוד מה תהיה מלך, כי מי שבא להחריב את ביתו של השם זה לא אדם פשוט. השם לא נותן לעם ישראל ליפול בידיים של אדם שהוא אפס. אלא רק מישהו שהוא חשוב, ואם זה אתה באת, אתה תהיה מלך.
תוך כדי שמדברים, הופיע כרוז מרומא עם סוס, אומר, המלך ברומא מת, מכל הקיסרים בעולם, אתה נבחרת להיות מלך. תוך כדי השיחה. והוא אמר לו עוד משהו, מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, אני לא נתנו לי, העבריינים בארץ סגרו את החומות, לא נתנו לצאת. הוא אמר לו, הוא בא לנעול את הנעל, נעל אחת נכנסה, הנעל השנייה לא נכנסה. אז הוא אמר לו, איך זה יכול להיות? אני כל יום נועל את הנעליים האלה, עכשיו אחת נכנסה, השנייה לא נכנסת. אמר לו, בגלל שקיבלת שמועה משמחת, העצמות שלך קצת התרחבו. יש פסוק, שמועה טובה תדשן גרם. שמועה טובה היא מרחיבה קצת את העצמות של האדם. תעמוד ליד איזה אחד מהחיילים פה שאתה שונא אותו, מיד זה יתכווץ חזרה והנעל תיכנס. הוא השתגע. בא, עמד ליד איזה חייל עם פרצוף איכה, עמד לו מול הפרצוף, הסתכל בפנים שלו, כל המצב רוח הלך לו. מיד נכנסה הנעל. אז הוא אומר לו, אם אתה כזה חכם, תפעל ממנו, תפעל מהחוכמה שלו. אמר לו, כיוון שאתה הבאת לי בשורה טובה, תבקש ממני איזה בקשה. עכשיו הוא היה לו דילמה, מה אני אגיד לו, אל תחריבו את בית המקדש. כל הסיבה שהם באו שלוש שנים יושבים פה מחכים לרגע הזה. היה אומר לו, הגזמת, מה אתה כזה גרידי, חמדן. אני אומר, נתת לי בשורה טובה, עכשיו אתה מבטל לי את כל המבצע. לא היה מסכים, אז רבי יוחנן פיקח, אמר, מה אני עכשיו, זה כבר עבוד. בוא נתמקד בדברים שהוא לא יבין. הוא עבד עליו, נתן לו שלושה דברים, שהוא לא כל כך הבין מה זה, אמר, מה אכפת לי לא להרוג 70 איש, להרוג את המשפחה הזאת, מה אכפת לי, אנחנו הולכים לשחוט כאן מיליונים עכשיו, אכפת לי לא לגעת, אני אכבד את הבקשה שלו, בינתיים ככה עם ישראל ניצל, ואם יבוא לנו משיח מחר, זה בזכות העניין הזה, כן, טוב, נחזור לעניין, אז יתרו, בזכות זה שהציל את משה ולא הסגיר אותו, והכיל אותו ונתן לו עבודה, צאצאיו הגיעו למדרגה הכי גבוהה של כהונה בסנהדרין של עם ישראל. יש מקרה דומה, שבאו המרגלים עם יהושע בן נון לארץ, לבדוק את הארץ, אז יצאה שמועה שיש מרגלים בארץ, והמשטרה התחילה לחפש אותם. משמר הגבול של הגויים מחפשים עכשיו את המרגלים היהודים. מיד הייתה שם איזה פרוצה בשם רחב, היה לה בית בושת, ככה איזה מלון שם. החז"ל אומרים עליה שהיא אחת מארבע נשים הכי יפות שהיו בהיסטוריה. תארו לכם איזה יופי. אחת מארבע הכי יפות בהיסטוריה, לא בדור, בהיסטוריה. וואה, מי יודע איזה יופי היה לה, כן? ומאלה, אז היא גם עשירה וכו', נו מה. היא לא סתם אחת מ... אתם יודעים, עומדת במנהטן בשתיים בלילה. זה אחת ככה, היא סוסייטי, כן? אז ממילא היא עשירה, אז היא הכביעה אותם. והיא התעתה את המשטרה. אמרה להם, ראיתי אותם רצים לשם. ככה כתוב, תראו בספר יהושע. ראיתי אותם רצים לשם. ובינתיים הם בכלל הלכו לצד השני. אבל היא אמרה להם, אני אציל אתכם. שמענו את אשר עשה לכם השם אלוקיכם. איך היא שמעה? לא היה CNN. לא היה עדיין CNN. וגם יתרו. וישמע יתרו. איך מתחילה הפרשה? שיתרו שמע. מה הוא שמע? איך הוא שמע? מה היה חדשות? מה היה? זוהר בעלול מדווח מהשטח? מה היה בדיוק? אלא מה? אתם שומעים מה היה? הקדוש ברוך הוא יראה את מתן תורה ואת מעמד הר סיני לכל העולם. הסתכלו ככה על השמיים וראו וידאו. שהגיעו לארץ, רחב אמרה לו, ראינו, אנחנו כולם יודעים מה השם עשה לכם במצרים. למרות שלא היה פייסבוק ולא היה מידיה, לא היה תקשורת. אמרה לו, אני יודעת שאתם תכבשו את הארץ, לא סתם השם הביא אתכם עד לפה. תעשו איתי חסד, אל תהרגו אותי ואת משפחתי. אני הצלתי את חייכם. אמרו לה, בסדר. הכרת הטוב, אפילו לגויים. תקשרי סדין מהחלון עד לרצפה. חיילים ידעו, בית שיוצא סדין עד לרצפה מהחלון, לא נוגעים בו. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? מה היה הסוף שלה? לא רק שהצילו את חייה, היא ראתה את האמת של השם כמו יתרו. יתרו התפעל מהניסים שהשם עשה, בא והתגייר, עזב את הכנסייה, את העבודה זרה, את כל הכסף וכל הכבוד, ובא להתגייר. רחב עזבה את הבית בושת, את הכבוד, את הקליינטים, את כל מה שהיה לה, עזבה את הכל, חזרה בתשובה ובאה להתגייר.
מה היה הסוף שלה? זכתה להתחתן עם יהושע בן נון. שומעים כזה דבר? האישה שהייתה מלוכלכת ביותר, זכתה לחזור בתשובה שלמה, ולהתחתן לא פחות ולא יותר עם יהושע בן נון. היום, אם היא הייתה אחת כזאת, מנהלת בית בושת, שחוזרת בתשובה, אני לא יודע בכלל אם מישהו מסכים להתחתן איתה. אולי במקרה שלה בגלל היופי, אבל באופן כללי, בעלי תשובה לא אוכלים חצץ. לא כל כך רצים מהר לומדים בתור להתחתן איתם, אלא אם כן, הם ממש אילויים, כן? ומאלה, היא התחתנה לא פחות ולא יותר עם היורש של משה רבנו. מה? יתרו, בגלל שהיה איש אמת, תראו איזה צ'ופר השם נתן לו. זכה שפרשה על שמו נקראת בתורה של הקדוש ברוך הוא לנצח, פרשת יתרו. ועוד איזה פרשה? פרשה של מתן תורה. למה הקדוש ברוך הוא יצא מגדרו כדי להראות לנו הגרים והבעלי תשובה למה הם זוכים עוד בעולם הזה? למה? כדי לעודד את כל הרשעים שיש בעולם שרוצים לחזור בתשובה ואומרים אני מקרה אבוד. אם היום יש אחת ש-20 שנה היא פרוצה, מנהלת בית בושת, והיא תגיד, אני רוצה עכשיו לחזור בתשובה. מה היא תגיד? אין שום סיכוי שאני אחזור בתשובה. מה, מי יקבל אותי? מה, הכניס אותי למדרשייה? מה? הקדוש ברוך הוא רצה להראות, לא רק שיש סיכוי, את עוד גם יכולה להתחתן עם האיש הכי חשוב בעולם. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. יתרו, האפיפיור התמה. האפיפיור התמה הוא ילד קטן ליד יתרו. אמרתי לכם, יתרו זה מאסטר של כל העבודה זרה, לא אחד. יש יותר תמה ממנו. חזר בתשובה, התחיל לשבח את השם. עכשיו ידעתי שהשם זה האמת, בעת באלילים שלו, זכה שביתו תתחתן עם משה רבנו, והוא יהיה החותן של משה, ומשה ישרת אותו בסעודה. תחשוב עכשיו איזה, תחשוב רגע, תחשבו, האפיפיור הארגנטינאי מהוותיקן, פתאום עכשיו יודיע בוותיקן, בשיחה של הקריסמאוס שלהם, רבותיי, אני מתפטר מחר, אני עולה לארץ ואני מתחתן עם ביתו של הרב הראשי לישראל. תחשבו איזה זעזוע יהיה בעולם. אנשים יהיו באלם, מה? פרעות יהיה בעולם הנוצרי. איזה אומץ היה לו. לא רק שעזב את העבודה זרה, לא רק שבא דבק בעם ישראל, עוד את הבת שלו חיתן עם המנהיג. זאת אומרת, מבחינת הגויים שהיו עובדי אלילים, שילמנו לך מיליונים שתלמד אותנו עבודות זרות, עכשיו אתה ככה בועט בנו? כמה אנשים שהלכו עבדו עבודה זרה היום, הם יודעים שהתורה היא אמת, רק הבושה לא מתירה להם לחזור. מה הם אומרים? הם אומרים, מה הם אומרים? הם אומרים, מה עכשיו אחרי 20 שנה שמכרתי את הבלוף הזה, אני פתאום יבוא ויגיד, שמתי כיפה? ועזבתי את הזה, כן? אז ממילא, מהבושה הם לא חוזרים. הרבה מהבושה לא חוזרים. יש כמה אנשים מהבוהמה, שהם כבר חזרו בתשובה, רק הם מחביאים את זה. שמים כובע. ראיתי אחד מהם בכותל. התפלל, תלי, תפילין. זה אחד מפורסם מהטלוויזיה. אבל מה, איך שגמר את התפילה, מיד חזר לתחפושת. הוא פוחד שידעו מזה בטלוויזיה. עוד מעט הוא יקבל ביטחון והוא כבר לא יוכל לחיות בשקר. אבל אחד שהיה נשיא של העבודה זרה בעולם, זה לא דבר פשוט. אותו דבר רות. רות דווקא, מה רות אמרה, תשמעו טוב, היא אמרה, אלוקייך אלוקיי, ואני איתך באש ובמים. הייתה גם עורפה, רות ועורפה דפקו, לכאורה בהתחלה הם דפקו בנעמי, אחרי זה אמרו לה, תחזרו לעם שלכם, זה אין לכם מה לעשות איתי. עורפה חזרה, נבעלה באותו לילה, נולד לגולית הרשע. רות דפקה בה בנעמי, זכתה להתחתן עם בועז נשיא הסנדרין. מראים לך בתורה, שימו לב, כל אחד מהגרים שמוזכרים בתורה, בתנך, בתלמוד, כולם נהיו אנשים גדולים.
למה דאגו לפרסם את זה? כדי להראות לך, אין שום מעצורים ושום מגבלות לרשע הכי גדול בעולם לחזור בתשובה. אמנם אחד שהלך עם נשים נשואות, קשה מאוד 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 לחזור בתשובה, מאוד מאוד קשה. עד כדי כמעט בלתי אפשרי, כמעט, נכון, זה נכון. לכן אני תמיד אומר, גם כשאתה כבר עושה עבירות, אתה כבר צריך לבחור את העבירה שתוכל להתאושש ממנה. לא העבירה שתיקבר סופית. כן? אבל באופן כללי, אפילו על רצח, עושים תשובה. כל עבירה שהיא, אפשר לעשות עליה תשובה, כל עבירה שהיא. אתה חייב כספים, אתה חייב להחזיר כסף. אתה לא יכול להגיד, אני חזרתי בתשובה, עזבו אותי. אין כזה דבר, תחזיר את הכספים. או לכל הפחות, תגיע להסדר. בקיצור, נתקדם הלאה. וירד השם על הר סיני. החזקוני, רבי חזקיה בן מנוח, מגדולי חכמי ישראל במאה ה-13, לפני 700 שנה הוא חי בצרפת, קצת אחרי רשי, 200 שנה אחרי רשי, אמר, למה התורה ניתנה במדבר בחוץ לארץ? ירדן, ערב הסעודית, ג'בל מוסה, לא יודעים בדיוק איפה זה הר סיני. שערים. לא יכלו להיכנס לארץ ולתת את התורה בירושלים, עיר הקודש, בהר המוריה, איפה שעתיד להיות בית המקדש, איפה שאברהם עקד את יצחק, איפה שיעקב חלם את החלום שמלאכים עולים לשמיים וזה שער השמיים. למה השם לא נתן שם את התורה? הרי את בית המקדש הוא אמר לבנות שם, לא? הסיבה היא, כי אם הוא היה נותן שם את התורה, אז הגויים היו יודעים ששם עתיד להיוולות בית המקדש. והשם הרי לא רצה שהגויים ידעו איפה ייבנה בית המקדש. כי כתוב בתורה, למקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. למה אתה לא כותב לי בהר המוריה? הרי השם ידע שזה יהיה שם. למה זה לא כתוב בתורה בהר המוריה? כתוב שהרקדה הייתה בהר המוריה, החלום של יעקב בהר המוריה. תכתוב לי גם שבית המקדש יבנה בהר המוריה. אבל אם הגויים שמיד תרגמו את התורה ל-70 שפות, קוראים בתורה שהתוכנית של היהודים לבוא לירושלים ולבנות שם את בית המקדש, מה היו עושים הגויים? מורידים את ההר. או מגלחים את ההר, או מציפים שם את המקום, או שעושים שם כל כך הרבה מחסומים וצבא ומכשולים, שכבר היה בלתי אפשרי. הם היו מבצרים שם את כל האזור. ממילא הקדוש ברוך הוא לא רצה שידעו עד שיהיה הזמן לבנות את בית המקדש, שהגויים שיושבים בארץ לא ידעו. אז תשאל, בסדר, נתת לי תשובה הגיונית, למה התורה לא ניתנה בהר המוריה? אבל שתינתן התורה בהר אחר, בהר תבור, בהר הכרמל. חסר ערים בארץ? תמצא הר. מה הבעיה? אלא מה? אם התורה הייתה ניתנת בארץ, הרי הארץ חולקה לשבטים. כל מקום שתבחר בארץ ייפול על אחד השבטים. זה לא פייר לשבטים האחרים. כולם יקנו, מה, דווקא בשבט שלו ניתנה התורה, מה הוא יותר חשוב? הרי יש אחד שלא ירצה שהתורה תינתן באדמה שלו? מי לא ירצה כזה דבר? היום שצדיק בא לעיר, 12 משפחות בקהילה רבות אצל מי הוא ישן. למה? כל אחד רוצה שהצדיק יבוא אליו הביתה. למה? כבוד גדול. תאר לך עכשיו אחד אומר, הרב חיים קניבסקי יהיה אצלי בשבת, ישן אצלי בבית. וואו. הוא אומר לעצמו, רק בשביל היום הזה השווה לבנות לי את הווילה הזאת. שיבוא אליי כזה נשיא הדור, או שחכם עובדיה זצ"ל, יבוא, יהיה אצלך, ישן אצלך בבית, חודש אתה לא ישן מרוב עושר. לא אוכל, לא שותה, לא מעשן, לא עובד, לא נרדם, מרוב התרגשות. למה? וואו, הרב עובדיה ישן אצלי פה בחדר, אני עמום. שהם עמומים, מה? אבל כל האחרים רבים. יש אחד אמר לרב שטיינמן, כל במונצי הוא גר, בדנר, לא בדנר, גליק, סליחה, גליק. יש לו עשיר אחד, אמר לו, כל לילה שתישן אצלי, לא משנה מתי, אני נותן לך 300,000 דולר על אותו לילה. 300,000 דולר, רק שתסכים לישון אצלי. יש כאלה, היו מיד עוברים לגור שם. תכין לי את החדר. מי זה הבן אדם הזה? הוא עשיר מאוד.
עד כדי כך ראשי שהוא מוצא 300,000 דולר? מיליארדר, יש לו מטוס פרטי, עסקים, יהלומן גדול, איש נדלן, מיליארדר. תראה, מיליארדר, כסף מביא כסף. מספיק שאתה לוקח 10% על המיליארד שלך בשנה, זה כבר 100 מיליון דולר. תעשה חשבון, 300,000 דולר, גם אם יעבור לגור אצלו. תראה, אם הוא יגור אצלו, כבר הוא יוריד את הסכום, אל תדאג. הוא דיבר על תבוא פעם, פעמיים, שלוש בשנה, הנה, אני אתן לך מיליון דולר, אין לי בעיה. והוא לא הולך, השטיין לא הולך. בן אדם אחר היה אומר לו, טוב, טוב, תכין לי מהר את החדר. עכשיו השאלה שלי היא כזאת, תראה, מאיפה אנחנו יודעים שאם צדיק בא וישן אצלך בבית, כל הבית שלך מתברך? אולי זה סתם עבודת אלילים. חסר עובדי אלילים בעולם? חסר? וחלקם עם כיפות וזקנים? יש מלא עובדי אלילים בעולם. כל אחד יש לו אמונות תפלות, יש לו כל מיני אידיאולוגיות משונות. מאיפה אנחנו יודעים שאם בא אליי צדיק הביתה, וישב אצלי על הספה, או שישן אצלי בחדר, או שגר אצלי חודש, הוא מביא לי ברכה בבית. מאיפה אני יודע את זה? הרי אם זה לא כתוב בתורה, זה סתם השערה. אמנם זה השערה הגיונית, שכזה אדם בא אליך הביתה, אז ממילא הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, על הסכבות שלו, אבל זה פסוק מפורש בתורה, מה צריך דמיונות? יעקב ולבן? לא, גם יעקב ולבן, דרך אגב, אתה צודק, גם ביעקב ולבן יש ראיה, אבל יש ראיה יותר חזקה, יוסף, הוא בא לבית של פוטיפר הרשע שהיה גיי, אשתו, זו האישה הכי יפה בעולם, בהתחלה קוראים לו, בהתחלת הפרשה פוטיפר, אחר כך השתנה שמו בתורה לפוטיפרה. שואלת התורה, למה פתאום פוטיפר נהיה פוטיפרה, שנהיה גיי? בהתחלה הוא היה סטרייט, ובאיזשהו שלב בחייו נהיה גיי. בן אדם נשוי לאישה הכי יפה בהיסטוריה, והחליט להיות גיי. שמעתם מה הולך פה? מה זה סטייה ומחלת נפש? בקיצור... בתקופות שפעם גם היה גייס? אלא מה? על מה נחרבה סדום ועמורה? חצי מהאנשים שם היו כאלה. מה אתה חושב, סן פרנסיסקו הומצאה היום? תל אביב הומצאה היום? מה אתה חושב? דור המבול גם שם היה. ודאי. בקיצור, תשמעו טוב. אז מה הנקודה שם? הנקודה שיוסף כתוב שהקדוש ברוך הוא ברך את בית אדוניו המצרי בזכות יוסף. פסוק מפורש בתורה. ועוד האדון המצרי הזה רשע מרושע. מילא היה הוא בעצמו איזה אדם ירא שמיים, ובא צדיק יושן אצלו בבית, אז קומבינציה של שניהם, גם הצדיק שחי בבית, והגדול הדור שישן אצלו בבית, אז אני מבין למה הקדוש ברוך הוא ברך אותו. אבל אם יבוא גדול הדור עכשיו, והוא נאלץ להיות בבית של רשע מרושע, הרשע הזה יתברך בכל החיים שלו, בגלל שהצדיק ישן אצלו? אם זה לא היה כתוב מפורש בתורה, מי היה לו אומץ להגיד כזה דבר? מה נעשה? עם פסוקים אי אפשר להתווכח. זה מוצא פי השם. את כל מוצא פי השם תשמור. מה זה מוצא פי השם? כל מה שכתבתי בתורה. אומר לך ככה, תשמעו טוב. החזקוני אמר, אם היו נותנים את התורה בארץ, היה מיד נוצרת קנאה בין השבטים. דבר נוסף, אנוכי השם אלוקיך, חוזר הרבה פעמים בתורה. בפתיחה של עשרת הדיברות, המדרש אומר, שימו לב, תגידו לי מה אתם מבינים, ראש דברך אמת. מה פירוש הפסוק הזה? זה על תהילים קוף יוטט. כל מה שאמרת... מה זה ראש דברך אמת? יש איזה פירוש לפסוק הזה? מה שאמרת בהתחלה אמת? יפה מאוד. כן. ראשית דבריך הם אמת. מה זאת אומרת ראשית דבריך הם אמת, ומה שאמרתי אחר כך לא אמת? מה זה ראשית דבריי אמת? שימו לב, יש כאן סוד. האות הראשונה בעשרת הדיברות היא א', האות הראשונה בתורה מה היא? ב', האות הראשונה במשנה מ', מאמתי קוראים את שמה בערבית, האות הראשונה בתלמוד ת', שומעים? תף. מה זה? תנה. תנה. יפה מאוד. לוקחים את האלף, מם ותף, אמת. זה מה שכתוב, משפטי השם
אמת צדקו יחדיו. אתה רוצה להבין את התורה רק בזה שאתה קורא תורה שבכתב, לא תבין כלום. מצווה אחת לא תבין. אתה יכול להבין מה כתוב שם? הכל הרי סתום וחתום וסודות. עכשיו שאתה לומד יחד עם המשנה ועם הגמרא, ועכשיו יש לך כבר את כל התמונה והמדרשים, עכשיו אתה מבין למה הדבר דומה. אדם יש לו פאזל של 1,000 חתיכות, 700 מהם חסרות. הוא יכול להבין מה הולך בתמונה? כלום. סתם רואה קצת ירוק, רואה חום, לא מבין כלום. אז הוא חושב, מעניין, כנראה שמדובר כאן איזה יער. שמו עוד 200 חתיכות, הוא כבר בכלל רואה שזה עכשיו פה קווינס, ריגו פארק. שמו עוד 200 חתיכות, הוא כבר רואה שזה הרחוב של אבא שלו. שמו עוד 200 חתיכות, הוא כבר רואה את הבניין שלו ואת הרטבת דואר גם. שמו את 100 חתיכות האחרונות, הוא רואה שבעצם התמונה זה במטבח שלו. אבל לפני זה הוא חשב שזה בכלל היער בזימבבווה. איך הפך היער של זימבבווה למטבח בקווינס? התשובה היא, כל החתיכות נכנסו לפאזל, התמונה התבררה. לפעמים אדם קורא בתורה פסוקים. למשל, לא תבשל גדי בחלב אמו. מי היה מבין בהיסטוריה שמדובר לא לאכול חלב עם בשר פה? מי היה מבין שזה מופיע 3 פעמים בתורה, פעם אחת שאסור לבשל את זה, גם אם אתה לא אוכל מזה, לאחרים. אסור למכור את זה אם בישלת, צריך להשמיד את זה מהעולם, ואסור לאכול את זה. 3 איסורים שונים מפסוק אחד, לא תבשל גדי בחלב אמו. אם לא היית מסתכל בכל התורה, מה היית מבין? גדי מסכן קטן שנולד. עכשיו אמא שלו, נגיד יש לה חלב, אל תיקח את החלב בסיר מהאימא שלו, ואת הבשר מהגדי הזה ששחטת, ותצפה את הסטייק בחלב, ותבשל את זה על המנגל. ככה היו מבינים, נכון? מי היה מבין בכלל את כל הדברים האלה שאמרתי? זאת אומרת, אתה לא יכול להבין כלום מהתורה, אלא אם כן אתה מסתכל עליה כיחידה אחת מאלף עטף. זה טעות מאוד מאוד נפוצה גם של הגויים. הרבה פעמים הגויים שולחים לי מכתבים, אומרים לי, כתוב ככה, וכתוב ככה, וכתוב בתנך ככה. למשל, בן שנה שאול במולכו. ששאול נהיה מלך, הוא היה בן שנה. אז איזה גוי אחד שולח לי, אומר לי, כבוד הרב, גם אצלכם יש טעויות. לא רק בנצרות, הנה כתוב בן שנה שאול במולכו. אז אמרתי לו, תגיד, אני אשאל לך שאלה. אם אתה טוען שיש טעויות, סימן שאנשים בשר ואדם המציאו את זה, נכון? זה לא השם כתב, השם לא טועה. אומר כן. אמרתי לו, אתה מכיר אדם פלגמט שיהיה ככל שיהיה, שכותב שהמלך ביום שהוא נהיה בן שנה הוא נהיה מלך? אתה מכיר מישהו בעולם שיגיד שהמלך היה תינוק בן שנה במיטה עם חיתול? זה הטעות שאומר? לא, זה לא הטעות. אבל זה בכל דבר יש היגיון. כי מה? כי מיד היום תקנים את הטעות. איפה השכל? זה לא היגיון, הפוך. מיד היום תקנים את הטעות. איך שהיו באים קוראים בספר אחרי 5 דקות, אומרים לו בואי נאיציק. הענקים, סבבה הרב? הענקים. זה מתואר בתורה הרי. נו, אז מה הבעיה עם הענקים? היום אנחנו לא יודעים שהיה פעם ענקים. גם לא מאמינים שירד מן מהשמיים היום. אבל זה פסוקים מפורשים, והעם, אתה לא מבין, העם קיבל את התורה אחרי שהוא קרא את כל מה שכתוב בתורה, והוא אישר שזה באמת קרה לו. אי אפשר לשכנע עם שלם שיורד להם מן מהשמיים בזמן שזה שקר. הם רואים שלא יורד. מה, השם בא אליהם ואומר להם, קחו את התורה שלי. אוקיי, תן נראה מה יש בה. הוצאתי אתכם מארץ מצרים ועשיתי לכם ניסים. היו עונים לו, לא היינו במצרים. מעולם. איזה ניסים עשית לנו? את מי הרקת? איזה לחם יורד לנו? איזה מים הבאת לנו? כל זה סיפורי עליבאבא. אלא מזה שהסכימו לקבל ולהיות שומרי מצוות, בזה ישרו שכל מה שכתוב בתורה אמת, כי אם היה שם טעויות, אף אחד לא היה מאמין שזה מהשם. ספר שיש בו טעויות של כיתה א', מישהו מסכים לשעבד את חייו לספר כזה? ממילא, תראו מה כתוב כאן. שכדי להבין את כל התורה צריך את כל התמונה. אז עכשיו, אם בן אדם טעה, כתב בן שנה, מיד היום תקנים אותו, התלמידים, סליחה, זה לא, כתבת פה שהוא היה בן שנה, אלא מה עשות פה? צריך תורה שבעל פה. אז באים לתורה שבעל פה ואומר, בן שנה שאול במולכו נקי מחטא כבן שנה. שומעים? עכשיו, אם אתה לא מרכיב את כל היחידות ביחד, אתה לא מבין כלום. יש כמה דברים שנראים מגוחכים,
כי אתה לא מבין את כל התמונה. ותמיד אפשר לסמוך על הפירוש. זה לא פירוש, זה לא קיבלנו בהר סיני. כל מה ש... תנ"ך זה נבואות, מה זה תנ"ך? זה הכל ניתן ברוח הקודש. איך שזה כתוב בצורה הזאת, עוד תחת אתה לא יכול להזיז. יש הרבה אנשים טועים, לומדים את התנ"ך, כאילו זה איזו יצירה היסטורית או יצירה ספרותית. מכאן מתחילה הטעות. לא לומדים את כתבי הקודש כמו שלומדים שייקספיר. זה לא עובד ככה. כל התורה זה ספר הוראות. כל דברי הנביאים זה דברי מוסר ותוכחה. אמנם זה כדרך אגב מלמד אותנו גם היסטוריה. זה נכון. אבל זה לא אומר שהסיבה שהתנ"ך נכתב זה כדי ללמד היסטוריה. חסר ספרי היסטוריה בעולם? תכתוב ספר היסטוריה. מה צריך את אלוקים בתמונה? מה צריך נביא כדי לכתוב מה קרה? נביא צריך כדי לכתוב מה יקרה, לא מה קרה. הבנתם? אז תשמעו טוב. אומר בעל הטורים, רבנו אשר בן רבן רבי יעקב בן רבי אשר, בערך לפני 800 שנה הוא חי. המוח שלו היה כמו 1,000 לפטאפס ביחד, מחשבים. היה לו מוח סורק את כל התורה, כל מילה הוא יודע כמה פעמים מופיעה, את הקשר ביניהם. 1,000 שנה נלמד, לא נגיע לקרסוליים שלו. תראו מה הוא כותב. אומר, פרשת יתרו נפתחת באות זין, שהיא האות השביעית באלף בית. הפסוק השביעי בעשרת הדיברות מדבר על שמירת שבת. מדבר על היום השביעי. הוא פונה לשבעה סוגי אנשים. אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך ובהמתך וגרך. שבעה סוגי אנשים, אפילו הבהמות, אפילו הגרים שחיים בארץ, כולם מחויבים על שמירת שבת. כנגדו תקנו חכמים בתפילת מנחה של שבת 7 פעמים להגיד מנוחת, מנוחת השקט ובטח, מנוחה שלמה שאתה זה. שמתם לב כמה פעמים? מנוחה, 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 תפילת מנחה של שבת. מה הכניסו את זה כל כך הרבה? הכל מדוד. כל מילה יש בסודות עמוקים, כל מילה מתקשרת לאירוע, למעשה, כל מילה עושה רושם שונה בשמיים. אתה מוריד מילה מהתפילה, הרסת פה עולמות, מה אתה חושב, זה צחוק? פעם כתבו לרב עובדיה יוסף, אנחנו בצהל יש לנו כל הזמן ויכוחים, תפילה של אשכנזים, תפילה של ספרדים, הרי יש כל מיני נוסחים. אנחנו רוצים לאחד, לעשות ממוצע. חלק הספרדים יוותרו, חלק האשכנזים יוותרו, נעשה נוסח של צהל. כתב להם תשובה ארוכה מאוד ביביע עומר, חס וחלילה לעשות כזו שטות. כל נוסח יש בו סודות עצומים. מי שכתב את זה, זה היו אנשים רמי קומה, בעלי רוח הקודש. אם אתה תעשה ממוצע, תהרוס את הסודות של פה ותהרוס את הסודות של פה. כלום לא יהיה לך בתפילה, שום קדושה. כל אחד יישאר במסורת אבותיו, שנאמר למשפחותם בבית אבותם. כתוב ויחולו השמיים והארץ, בפסוק הזה יש את המילה ישראל בדילוג שווה של 7 אותיות. י' 7 אותיות, שין 7 אותיות, ר' 7 אותיות, א' 7 אותיות למד. אבל לא רק זה, בפסוק הזה פעם ראשונה בתורה מופיע קדושת השבת. בפסוק הזה יש 35 מילים, שזה 5 כפול 7. כמה פעמים אומרים את הפסוק הזה, ויחולו השמיים, בערב שבת? 3 פעמים. פעמיים בתפילת ערבית, פעם בתוך התפילת 18, פעם אחרי התפילת 18, ובקידוש. 3 פעמים. כן? ובשבתות ובימים טובים, הברכות האלה הן כוללות 7 ברכות. בימים של שבתון אין תפילת 18, רק 7. 3 ראשונות, 3 אחרונות, ובאמצע ברכה אחת שכוללת את כל 13. שימו לב, זו ברכה מקוצרת. 7, בכוונה שיהיה 7, כי זה יום של שבת, יום שבתון. הכל דבר מדוד. ובשבת עולים לתורה 7 עולים. כל המילים האלה הן מופיעות בתורה בכפולות של 7. יש לי הרצאה באתר על הסוד של מספר 7. תשמעו את זה פעם אחת, תשתגעו. כל התורה זה מתמטיקה עמוקה מאוד.
כל פעם שמופיע אבי מלך בכפולות של שבע, יצחק כפולות של שבע, אברהם, שבע שם, הכל בכפולות של שבע. שום דבר לא מקרי. תוציא מילה אחת מהתורה, הרסת את הכל. כל הכפולות, כל המתמטיקה, הכל נהרס. כל הגימטריות, כל הסודות, כל הדילוגים. עוד אחת אתה מוציא מהתורה, שעברת את כל הסודות שיש בפנים. היום, ברוך השם, בעזרת המחשב, אנחנו מגלים את הסודות האלה. הפעם רק רמי קומה ידעו את זה, כגאונים, גאוני עולם, הגאון מווילנה, רבי בעל הטורים, רמב"ן, בודדים ידעו את הסודות האלה. היום כבר עם מחשב הרבה יודעים את זה, מפרסמים את זה בכל הפייסבוק היום. כל הקודים, כל הסודות. ואף על פי כן רוב העם עוד לא חזר בתשובה. רואים את הקדוש ברוך הוא מול העיניים וממשיכים. לא יאומן כי יסופר. תשמעו מה הוא אומר פה. וישב משה לשפוט את העם. משה יורד מההר, למחרת היום מתחיל לשפוט את העם. מתי זה היה? למחרת היום כיפור. מיד מגיע אליו אדון יתרו, האפיפיור לשעבר, אומר לו, אדוני, אתה לא תוכל לשפוט את העם לבד. נבול תיפול, עוד שבוע אתה תתמוטט, תקבל התקפת עצבים, מה? מי יכול לשפוט 3 מיליון, עם של 3 מיליון, שופט אחד בכל הארץ? אני שואל אתכם שאלה, תגידו, משה היה אדם חכם או היה אדם טיפש? מה היה משה? חכם, קדוש, ענף, צדיק, היה לו את כל המעלות, נכון? מה, משה לא ידע מה שכל אחד מאיתנו וכל פלגמט ברחוב יודע? יש מישהו שלא יודע שהוא לא יכול לשפוט 3 מיליון אנשים לבד? ועוד על אחת כמה וכמה שעומדים 2,000 איש בתור עכשיו ומקללים וצועקים. בוא נראה אותך עכשיו בלשכת הסעד, שם רק פקיד אחד ו2,000 איש עומדים בתור לקבל דמי אבטלה. ישרפו לך את הבניין שם. צעקות, כללות, זורקים דברים. טלוויזיה מיד מגיעים להוסיף אש למדורה. עכשיו משה שופט מקרה אחד בין ראובן לשמעון, עומדים לו 2,000 איש בתור. שעה, 5, 10, גמר 3-4 מקרים. עוד 5,000 הגיעו מחר. מה יעשה, מה הוא? יצא מדעתו, מה הוא לא יודע? למה משה התעקש לשפוט את העם לבד? הרי הוא לבד יכול היה למנה שופטים, למנות. מה היה צריך את העצה של יתרו, שכל טיפש פקיד יודע? שעוד נותנים לו ליתרו, וואו, כאילו גילה את אמריקה. אלא מה עשות פה? כל דבר יש לו עומק, רבותיי, התורה זה לא עיתון. יש בזה עומק אינסופי. על מה באו משפטים? רק קיבלתם את התורה, מי יש לו עכשיו אומץ לבוא לבית דין בכלל? אתמול שמעת את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, ראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, מבחירי הנביאים. כולם הגיעו למדרגה של נבואה. מי שהיה עיוור התרפא, מי שהיה חירש התרפא, היה אופוריה, היה, לא היה בהיסטוריה כזו שמחה בעם ישראל, כמו הימים האלה. מי יש לו ראש עכשיו לבוא להתווכח על $1,000, על $200 בבית משפט, אחרי שאתמול שמע את השם? אלא מה מדובר פה? מי בא לתבוע? מי יעז להראות את הפנים שלו בבית דין? מי? תשובה, המצרים. ערב רב שיצאו, מיד הם עשו תביעה ייצוגית נגד עם ישראל. גנבתם לנו מיליארדים. אתם לא מחזירים. אמרתם שאתם רק שואלים. בהשאלה. הנה כבר אנחנו עברו 7 שבועות מיציאת מצרים. קיבלנו עכשיו תורה. 7 שבועות. ואתם לא מראים שום סימן שאתם עומדים להחזיר את הכסף ואת הזהב. אנחנו רוצים את הכסף שלנו. משה אמר, כל עם ישראל לקח מהם כסף כמו שהשם ציווה. היחיד שלא לקח מהם זה אני, כי אני הייתי עסוק בלחפש את ארונו של יוסף הצדיק, שזרקו אותו בנילוס. אני לא לקחתי מהשלל. היחיד שיכול לדון את המקרה הזה, תביעה ייצוגית, זה אני. כל שאר השופטים מלאים בכסף וזהב שהם לקחו, כמו שהשם ציווה. עכשיו, אם אני לקחתי $1,000,000 סחורה מהמצרים, ואני השופט בבית דין, ועכשיו בא אליי מוסטפה נגד סעיד,
עם סעיד, לתבוע את עם ישראל, שיחזירו את כל המיליונים, ואני יושב על מיליון דולר אצלי בויטרינה, שלקחתי מהם, אני יכול לשפוט משפט צדק? אבל זה עם של משה. הרי אני נגוע, אני נגוע בדבר. שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אז משה אמר, כיוון שכל שופט שאני אביא, הם יגידו, מה, מה, איך אתה ממנה אותו? הוא בעצמו גנב, מה? הוא, אנחנו תובעים אותו. אתה שופט, אנחנו גם תובעים. משה אמר להם, אני אבל לא לקחתי. בואו נשב, נראה. מה אמר להם משה? תגידו, אתם צריכים לבחור באיזה עולם אתם רוצים לחיות. אתם לא יכולים לחיות בשני העולמות. בחרתם להתגייר, הצטרפתם לעם ישראל, קיבלתם פרס שהוא לא נעמד בכסף. עולם הבא, תורה, מידות, דרך ארץ, התפטרתם מעבודת אלילים, מן יורד לכם עד לאוהל מהשמיים, אנחנו בדרך לארץ הקודש, נקים שם עם, נקים בית מקדש. מה? אתם רוצים להישאר גם מצרים וגם יהודים? מה זה, מה הולך פה? אי אפשר לחיות בשני העולמות כמו חלק מהבעלי תשובה. חזרתי בתשובה. מה חזרת בתשובה? אתה עוד הולך עם ג'ינס עם חורים ברחוב, זה נקרא לחזור בתשובה? זה בושה לאנושות. מה, אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא ולובש ג'ינס עם קרעים כמו הומלס? מה זה? חזרתי בתשובה, חולצה ורודה עם פרחים בצבע אדום, והגיל פה. אני חזרתי בתשובה. תגיד, אני בתהליך. מה, התחלתי. מה זה חזרתי בתשובה? מה זה השטויות האלה? זה, כל אחד חי בדמיונות פה היום. ממילא, תשובה, אתה צריך לבחור צד ולהתנתק מהצד השני. אתה לא יכול להיות שעתיים חרדי, שלוש שעות חילוני. היום התקשרה אליי איזו אישה אחת, אומרת, בעלי צדיק גמור, בעל לתפארת, עושה שיעורי תורה, מזכה את הרבים, יש לו רק מחלה אחת, אני משתגעת. מה? כל הזמן כדורגל ושטויות. הפועל, מכבי, ההוא בעט בהוא, זה קיבל כרטיס. אני לא מסוגלת. אני לא מבינה איך הוא יכול לדבק בשטויות האלה. אמרתי לה, לדאבוני הרב, חוץ מזה אין איתו שום בעיות, לא גימורים, לא סמים, לא מרביץ לך, לא משפיל אותך, עוזר בבית, מכבד, לומד תורה, מניח תפילין, הולך לבית כנסת, הכל שאר הדברים בסדר, מושלם. אמרתי, לצערי הרב, מצבך טוב יותר מ-90% משאר אנשים. דברי איתו לאט לאט בתכנונים ובהשתדלות ככה, ולאט לאט הוא יעזוב את השטות הזאת, שזה תרבות יוון. לצערי הרב, מה, נתחיל מלחמה על דבר כזה עכשיו? כמה אנשים יש להם בעל שהיא, כמו שהיא הגדירה אותו עם כל המעלות? כמה? כל יום אני מקבל טלפונים ואימיילים מנשים, מקבלות ביתות, מקבלות מכות, סוגר אותה מחוץ לבית בקור, כל הלילה עם הילד בחוץ, זורקים אותה, היא שלושה שבועות אצל ההורים, אלכואליס, בא הביתה, הפסיד את כל הכסף שהרוויח כל השבוע בעבודה, דברים נוראים, מסומם, גם מוכר דברים מהבית, כל היום שוכב במיטה, לא עושה שום דבר. מסכנים אנשים. אתה אומר, אתה יודע מה, הלוואי שזה רק הכדורגל המטופש הזה. איך אומרים? אני אומר לכם דוגרי, אני מצטער, מתבייש להגיד את זה, הגענו לשפל. אני הייתי מוכן עכשיו לחתום שכל המשפחות בעם ישראל יהיו כמו האישה הזאת שהתקשרה להתלונן היום. הייתי חותם על זה. אם אני צריך לאכול את הרעל הזה שנקרא כדורגל על מנת שכל שאר הדברים יהיו 100%, הייתי קונה את זה בשני ידיים. כי הבעיות הן הרבה, הרבה, הרבה יותר חמורות מהשטויות האלה. הרבה. אני אומר לכם דברים שהם נורא והיום. שלא לדבר על האגונות, שלא נותנים להם גט ומענים אותם, וילדים וסמים, והשם ירחם. אז הוא אומר, משה אמר, אין ברירה. אמר להם, אתם צריכים לבחור, חביבי. אם אתם יהודים, תשכחו מהכסף, אז זה לא שייך לכם יותר. זה שייך עכשיו לעם ישראל, ואתם חלק מעם ישראל. אם אתם מצרים, תחזרו לכו לעזאזל, תחזרו למצרים, קחו את הכסף שלכם ותלכו. ככה אמר להם. לא סתם הזוהר אמר שאנחנו נסבול מהמנובלים האלה עד ביאת משיח. שומעים מה אני אומר לכם? זוהר אומר מפורש. אך כל דור ודור נסבול מהצאצאים של הערב רב.
מי זה אתם חושבים? כל השמאלנים, אוהבי חמאס, אוהבי ערבים, שם רשעים מרכב, כל העיתונאים הארורים שרצים לצלם חייל שנלחם ומחרף את חייו כדי להציל את המולדת, וירה באיזה מחבל, מיד צילמו אותו, לא היית חייב להרוג אותו, יכולת לפצוע אותו, גומרים לו את החיים. מי זה המנובלים האלה? אצל הערבים יש מישהו שרץ בעד היהודים? 1.8 מיליארד ערבים, רובם מחבלים, שונאי יהודים. ראיתם פעם מישהו שם שרץ ונלחם בעד היהודים? הולך לבתי משפט, מצלם, עושה כתבות בעיתונים בעד היהודים? אי פעם ראיתם בהיסטוריה כזה דבר? וגם אם היה, כמה זמן בדיוק הוא יכול היה לדבר? 30 שניות. אחרי 30 שניות, החליפו את הכדור במגרש כדורגל עם הראש שלו. הבנתם? הפועל כפר סנק, כפר קסם, נגד הפועל ג'לג'וליה, הכדור זה הראש של אחמד. אחמד שדיבר בעד היהודים. שם אין שמאלנים. שומעים? אין שם שמאלנים שם. זו המציאות שלנו, שהבוגדים מתוכנו שהורגים אותנו, הם צאצאי הערב רב. וכתוב בזוהר שלפני שיבוא המשיח, יהיה להם את הכוח, את השלטון. שולטים בממשלה, שולטים בעיתונים, שולטים בכל פינה טובה הם שולטים, בית המשפט, בית הבגץ. כמה חוקים בעד התורה הבגץ הזה ויטל? בלי סוף. כל פעם עכשיו רוצים לעשות חומה, לשמור על החיים של הילדים המסכנים מהמחבלים, תזיזו את החומה. דרכתם על האדמה של אחמד, מנובל שכמוך, אחמד גנב לנו את האדמה. אתה יהודי או שאתה לא יהודי? אין לך ספר מבורא עולם, האדמה היא שלנו. אחמד הפלסטיני זה שקר, זה המצאה, לא היה כזה עם מעולם. כל האדמות שיש לו שהוא טוען, הוא גנב, הוא גזל אותה מאבותינו. מה אתה נותן לו עכשיו חוקים ופריבילגיות בשביל למצוא חן בעיני אובמה, טיפש? תגיד לאחמד, תגיד תודה שנותנים לך לגור כאן. תדבר יותר מדי, נעלה אותך על אוטובוס ונעיף אותך לירדן, איפה ש-70% מהעם שם פלסטינאים כמוך. שם אתה שייך, אתה לא שייך פה בכלל. מה אתה עושה פה בכלל? אלא מה? דמוקרטיה, תרבות יוון. חזרנו, חוזר חלילה. בלי תורה, אין עתיד, אין כלום. אין, סתם, תוכנים מים. 70 שנה מדינה, לאט לאט חוזרים לנקודת ההתחלה, שימו לב. ימית, סיני, יריחו, כל האזורים האלה, עכשיו יהודה ושומרון, רפיח, הכל שכבר שלהם. שם מדברים עם הסורים, גולן, עוד מעט גם זה ייתנו להם השם ירחם. כבר, אתם יודעים שהיום המדינה, יש כביש אחד שאם הערבים מחליטים לסגור אותו, חוצה את המדינה לשני מדינות? אם עכשיו יבוא 20-50 אלף ערבים שגרים בגליל, יש את הכביש לכיוון אפולה, כביש אחד, זהו. אתם מכירים את הכביש הזה, נכון? אין עוד דרך להגיע לצפון. אם הם יפוצצו עכשיו את הכביש, יבוא עכשיו עם פצצות, יפוצצו את הכביש, יעשו בורות, ישימו שם מוקשים, ויעמדו שם 10,000 וחלקם עם נשק, נגמרה המדינה. כלומר, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה במדינת הדרום, והם במדינת הצפון, ואין לך, אתה לא יכול לנסוע. סבא שלך שם, אבא שלך שם, הבן שלך עכשיו בישיבה, הוא רוצה לבוא לשבת, אי אפשר. הם בונים לנו מדינה בתוך המדינה, בגליל. בלי אישורי בנייה, כל אחד בונה לעצמו וילה, פחחים פוחדים להיכנס לשם. מה שהם רוצים הם עושים. הולכים לאוניברסיטה, לומדים אצלנו רפואה, מקבלים מלגות מהמדינה, 17 מחבלים מביאים לעולם, נותנים לכל אחד מהמדינה כסף. שומעים? ובסופו של דבר, מה הם אומרים? כיפוח, לא טוב לנו פה, טיפש. לפני שבאנו לכאן חזרה, חזרנו למולדת, אנסו את הילדים שלך המצרים יום ולילה. איזה חיים היה לכם? כלבים היה להם חיים יותר טובים מכם. מי היה אכפת לו מכם בכלל? היה כאן הכל ביצות, הייתם מתים מהקדחת ומהמלאריה. אנחנו באנו ויבשנו את הכל והקמנו פה תשתית. הייתם כאן 50-60 שנה לפנינו, לפני שהגענו וחזרנו למולדת, ביצה אחת לא ייבשתם, עגבנייה אחת לא גידלתם.
היום אתם רופאים. היום אני בא עם אח שלי לבית משפט, יושב לי אבדלה ודן. עכשיו בישיבה, השופט היה ערבי, שופט דן בכספים של תורה, מה יהיה איתם ערבי? הבנתם? עכשיו מה שאני אומר, מחר ישימו בחדשות, גזען. ככה זה הערב רב. לא מספיק רצחת, גם ירשת, ואין לך גבולות, ואין לך סוף, ואף פעם אתה לא אומר מספיק. רק מה? איך בסרטים יש סוף טוב? גם פה יש סוף טוב. שיבוא המשיח, הם יצאו ללחם בו, והוא ישרוף את כולם בהבל פיו. ואל תשכחו, זה פסוקים מפורשים. אבל עד שנגיע ליום הזה, בינתיים אוכלים איתם חצץ. אין מה לעשות. בחירות, השתדלות. אין מה לעשות. ואשא אתכם על כנפי נשרים, השם אומר. למה דווקא כנפי נשרים? למה לא כנפי עורבים? יש כל מיני עית, נץ, חסר עופות. למה דווקא כנפי נשרים? אומרים חזל, כל העופות נותנים את ביניהם בין רגליהם בזמן שהם עפים. מלמטה. למה? מפני שהם מתייראים מעוף אחר שאף למעלה. העופות הטורפים, הם עולים גבוה גבוה ואז הם יורדים כמו טיל. לכן הם שמים את התינוק למטה, שיהיה מוגן. הם מגנים על הילדים שלהם. אבל הנשר אינו מתיירא מאף עוף אחר חוץ מן האדם. והאדם איך יורה בנשר? חץ מלמטה. לכן הוא שם את הגוזלים שלו על הגב שלו. אבל לא עפים? לא נפנים? לא, הם נדבקים בו, יש כנראה איזה מנגנון. אתה יודע, כל דבר השם דאג בטבע. כן, גירו, יש לו כיס. ראית איך הוא מכניס בתוך הכיס? במקום להכניס כסף, הוא מכניס את התינוק לתוך הכיס. כן? אומר, לפיכך נותן את בניו על גבי כנפיו, מוטב שייכנס בחץ ולא בבניי. אז השם אמר, אני מביא אתכם לארץ כמו על כנפי נשרים. כאילו אני מחזיק אתכם ומביא אתכם, אתם מעליי כביכול. ככה אני על מגש מביא אתכם. על כנפי נשרים. היו נכונים לשלושת ימים, תתכוננו למתן תורה. אסור לך לשכב עם האישה, שלושה ימים להיות נקי מזרע, לטבול במקווה, לחבס את הבגדים במקווה, להיות תאורים. אתם עומדים לקבל את התורה. יש המקווה? גם חסר מקוואות, מה? יש נווה מדבר. לא שמעת על נווה מדבר? מה, אתה לא קראת בפסוק שהיה כל כמה זמן שמוצאים מים במדבר? ופעם אחת המים היו מרים והתחילו לפקוד ולהתלונן, ומשה זרק עץ והמים נהיו מתוקים. גם היום, אני הייתי במצפה רמון, במדבר שם. פעם אחת הלכנו שם, רצינו לעשות קיצור דרך, הלכנו, פתאום יש נחל כזה עובר, כזה שביל כזה של מים. כל המדבריות, בדרך כלל, צריך לדעת איפה המים, כן? איך חיים הבדואים שנים, אלפי שנים במדבר? מאיפה היה להם מים? לפני שהמדינה דאגה להם לצינורות, כדי שהם יגידו שהם מקופחים. מה היה להם? היו הולכים קילומטרים עם הגמל עד שמגיעים למקום של מים. כן? בכל אופן, אז הוא אומר ככה, תשמעו טוב. דרש הגלילי, חכם מן הגליל, בדיוק דיברנו על הגליל, לפני רב חיסדה, ברוך הרחמן שנתן תורה משולשת לעם. בקיצור, ברוך השם, אנחנו כבר לקראת הסוף, הכל בשלשות פה. שלישי, שלישי, יום השלישי, חודש השלישי וכו'. כן? הדבר האחרון שנשאר כדי לסכם פה את מה שרציתי לומר, הקדוש ברוך הוא הרי הציע את התורה לכל העמים. הם עשו הצבעה, הרוב הצביע נגד. אלה שהצביעו בעד, הזוהר אומר שהם זכו, יזכו להתגלגל בעתיד בגופות של גויים שיזכו להתגייר. כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. מי שרצה להתגייר, הרוב הצביע נגד, דמוקרטיה, אכל אותה. השם אמר, אתה לא תפסיד. אני אזכה אותך, היום יש המון המון גרים, אלפים מתגיירים, המון. כל מי שמתגייר כמעט מצאצאי עשיו. על אלף, אולי אחד ערבי יש, אפילו לא. אולי על 10,000.
הזוהר אמר לישמעאל אין זכות להתגייר. עשיו יש לו זכות להתגייר. לישמעאל אין זכות. רואים מכאן דבר מדהים. אמנם לכל כלל יש יוצא מן הכלל, אז אחד על 10,000 יש. אני הייתי בביתר, 6:30 בבוקר, נכנסתי לתפילה בטלסטון, לא ביתר, טלסטון, סליחה, ליד ירושלים. בא לי אחד, תלית ותפילין, זקן, שלום עליך, שאין, אני כאן בזכותך. מה, מי אתה? אני גר צדק. שמעתי הרצאות שלך באינטרנט, הבנתי קוראן זה בלוף, התגיירתי, אני לומד פה בישיבה. ערבי, מגייר, תלית ותפילין. אז על כל 10,000 גויים נוצרים, יש גם אחד כזה, ברוך השם שיש. אבל באופן כללי אין להם את הזכות, שימו לב, זה בודדים. למה לא? תשמעו מה כתוב כאן. כשנגלה, הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, הציע לכל האומות, בא, הלך אצל בני עשיו ואמר להם, מקבלים אתם את התורה, אמרו לו מה כתוב בה, אמר להם לא תרצח. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, כתוב עלינו, הברכה שקיבלנו על חרבך תחיה. אתה אומר לנו לא תרצח, זה ניגוד נגד המהות שלנו. לא רוצים. בא אצל ישמעאל, אמר להם, אמרו מה כתוב, אמר לא תגנוב, אמר לא תגנוב. אבא שלנו היה מלך הגנבים, אז זה נגד המהות שלנו. רואים כאן שבלשון התורה, אף על פי שישמעאל גם היה רוצח, התביעה נגדו יותר על זה שהוא היה גנב מדופלם, ליסטים, שודד, היה מלסתם את הבריות. כשנאמר על ישמעאל, הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. שומעים? מעניין שהערבים מודים שהם צאצאי ישמעאל. אני אומר, אני הייתי מתבייש להודות בזה. כתוב בספר של הקדוש ברוך הוא שאבא שלך רוצח, אנס, גנב, נוכל, הכל כתוב עליו. מה אתה מתגאה, טיפש? תגיד, מה פתאום, אין לנו שום קשר אליו, אנחנו לא אלה. הם אומרים, ישמעאל, קוראים לעצמם ישמעאל. אם עכשיו אחד קוראים לו מיידוף, פה בניו יורק, מיידוף, בן של הנוכל שגנב 60 מיליארד, מה הדבר הראשון שהוא עושה למחרת שאבא שלו הורשע במשפט? משנה את זה לסמית. מה, איזה חיים יהיה לו? כל חנות שהוא נכנס, what's your name, sir? Madoff. Madoff? רועדים כולם, באת לשדוד אותנו? נכון או לא? אבל הערבים, כדרכם של הערבים, עושים טעות אחר טעות. עכשיו, למה הם גנבים? גנבו לנו את מערת המכפלה. גנבו לנו את קבר יוסף. גנבו לנו את בית המקדש, גונבים לנו את כל הארץ לאט לאט, ומה אומרים בסוף? שאנחנו הגזלנים. יש הרבה גנבים בעולם, אבל אומרים, אני גנבתי, מה תעשה לי? אני גנב, מה תעשה לי? אבל יש בודדים שאומרים, אני גנבתי, אתה גנבת לי, בבית משפט. כבוד השופט הוא שקרן, זה הוא הגנב. זה כבר נדיר. אבל להם אין שום בושה. לכן רואים מכאן שכבר מאז ומעולם כל מטרתם היא לגזול מאיתנו את החלקה הקטנה שיש לנו. ראיתם את המפה של המזרח התיכון? מדהים. כמו כל השולחן הארוך הזה, השקד הזה זה ארץ ישראל, ככה. ועל זה הם רוצים לקחת 80% ו-90 ו-100 ולרצוח את כולנו בסוף. והעולם... היה צריך להגיד, אתה יודע מה? נגיד שבאמת האדמה הקטנה הזאת הייתה שייכת לכם. נגיד, דחיל קום, תנו להם לנשום, מסכנים. מה לקחו? 0.25% ממכם. עמלה לקחו. פרדת $100, לקחו לך קווטר. מה אתה עושה בגדיל? קח את ה-99.75 ותעוף. נכון או לא? דוגמה, עכשיו, אם מישהו יגנוב לך מתוך $100 קווטר, נתת לו $100, רימה אותך בשקלים, נתן לך, אני יודע מה, חצי שקל פחות. תעשה מזה סיפור? יאללה, עזוב אותו שילך. מה יושבים על זה עכשיו ועדת חקירה? הגעת לבית הדין בהאג על המטבע הזה של החצי שקל. ואת כל העולם מלבה את האש. התשובה היא אנטישמיות. לא, זה לא שייך, אדמה, לא אדמה. תיתן להם את הארץ, תעבור לאוגנדה, יגיעו אליך לאוגנדה, אל תדאג. לא הגיעו אלינו באטלנטיק אביניו,
לא הגיעו אלינו בקוני איילנד אבניו, לא הגיעו כבר למונסי כבר, כל פינה, לא הגיעו חלל מית פה במיין סטריט. איפה שהיו יהודים, מיד הערבים מופיעים. אבל אני אשאל אתכם שאלה. מי משרת של מי? היהודים של הערבים או הערבים של של היהודים? ערבים. דבר מעניין. תמיד ליהודים יש פועלים ערבים בכל העולם. לעולם לא מוצאים יהודי פועל של ערבי באף מקום. לא רק זה, דבר מדהים. דבר מדהים. תשמעו טוב. דבר מדהים. כל ארצות ערב, כל היהודים האלה משרתות ערביות. מעולם לא הייתה יהודיה משרתת ערבי. לערבים חסר עשירים? וחסר ליהודים יהודיות עניות? שצריכות פרנסה? לא היה כזה דבר. למה? גזרה בתורה, זה לא מקרה, לא לטעות. גזרה בתורה, שהגר ברחה משרה, הגר המצרית, המלאך אמר לה, לאן את הולכת? אמרה, אני בורחת מפני גבירתי. שובי אל גבירתך ויתני תחתיה. ככה השם רוצה שאתם תשרתו את היהודים. רוצי, תחזרי לשרת. אתם תהיו משרתים של היהודים כל החיים שלכם, לא יעזור לכם כלום. עם כל המיליארדים שלכם, עם כל הנפט, עם כל מה שיש לכם, בסופו של דבר, הקצת יהודים, הפירורים האלה, ה-13.2 מיליון שולטים בשני מיליארד שלכם. גם אם תהיו 70 מיליארד, ה-13 מיליון ישלטו בכם לעולם. שמעתם כזה דבר? זה מעשה אבות, סימן לבנים. יהי רצון שלא נצטרך את כל זה, שיבוא משיח. מי צריך לשלוט? אנחנו מחפשים לשלוט? רוצים גאולה. יהי רצון שנזכה להיגאל. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.